יש מהירדן, רציתי לתת לכם התראה אחרונה, יש לכם ביומיים הקרובים הנחה ממש גדולה על קורס מטורף שלי אישית העיף את האוזניים לשמיים מבחינת איך שאני יכול לזהות מוזיקה משמיעה, לנגן אקורדים של שירים משמיעה, לנגן מלודיות של שירים משמיעה, אז ממש ממליץ לנצל את זה, קישור בתגובות, יאללה ביי, תענו.